היי, זו אלונה. רציתי שתסמסו לי בת כמה אני נראית. טוב, 30? פלוס הזמנה לדייט. תודה, אילן מירושלים. אבל אני בת 35. ונשואה? אתם בטח אומרים זו הגנטיקה. אולי. מה שבטוח זה שאני שותה תה ירוק אחרי הארוחה. אני מרגישה שזה עובד. לפחות על אילן מירושלים זה עבד. ויסוצקי ירוק, עשיר ב-EGCG טבעי מצמח התה, נוגד חמצון, המסייע בשמירה על הגוף מבפנים. ויסוצקי ירוק עושה לך טוב, ורואים עלייך. ייכנסו לויסוצקי בפייסבוק, ותגלו בני כמה אתם נראים. ויסוצקי, עושה לי טוב.